עוד בחירות, כי לא השארתם לי הרבה ברירות. אני גורר אתכם לעוד בחירות, עד שיתאימו לי התוצאות. אחי, נגמר לך הסוס, אנחנו מנצחים. לא צריך אותך, גם לא צריך את הערבים. איך זה מסתדר? עוד אין לי פתרון. בכפר הירוק לימדו לרכוב, לא לימדו חשבון. כזה שר ביטחון, אני רגוע. תודה, בי. שלא תחבור לגנץ בעוד שבוע. השתגעת כל הגוש מאחוריך. אז תנקה הסוס, עשה פה שריך. אני גורר אתכם לעוד בחירות. אני כמעט סגור על הסיבות. היה שם משהו עם חתונות או עם גיוס. תחזור אליי עוד שתי דקות. רבותיי, זה מכוחה, מתי זה כבר נגמר? הוא גרר אותי לרוחם, הוא נשק אותי בבית. עם מי אני ארוץ? אם יהיו פה עוד בחירות, נשאר לי רק אגודה. אנחנו לא מקבלים בנות. אתיופים בואו להצביע, מנגיסטו יצלנטדיה. זוכרים אותי לפני שנתיים, נראה לכם עברו חודשיים. גיור בשבתות, מה? יאללה, כולכם תתנסו עלינו. לא הבנתם, אין לכם כלום בלעדינו. עם מי אתה תקין? ממשלה בחיית אבוק. ונגד מי אתה תפיץ סרטון בוואטסאפ ופייסבוק? מרץ ספטמבר, תן בחירות לנצח. איך אתה ביוני? בנוי לי רצח. שלט מעבר, זה כיף לי ברמות. מפסידים וממשיכים לשלוט. גוררים אתכם לעוד בחירות, אם בדיוק אותן התושעות. גוררים אתכם לעוד בחירות, אם בדיוק אותן התושעות. גוררים אתכם לעוד בחירות, אם בדיוק זה אשמתכם, התחלתם חקירות. קשת 12, הטלוויזיה של ישראל. קשת